למרכזה של התוכנית, יום המורה הבינלאומי שיצוין בקרוב ברחבי העולם, במטרה לתמוך במורים ולהבטיח את צורכיהם למען חינוך הדורות הבאים, ספק אם יצוין בישראל. לקראת יום זה שבו מכירים את המורים על תרומתם הייחודית לחינוך ולפיתוח החברה, נשוחח על מצבן של המורות בישראל עם פרופסור אסתר הרצוג, ראש תוכנית אנתרופולוגיה בבית באר. דוח המועצה לזכויות אדם של האום קובע כי בהשתלטות חיילי הקומנדו על המשט לעזה, הפרה ישראל את כללי החוק הבינלאומי. מהו אותו חוק בינלאומי ומה בעצם אנחנו יודעים עליו? על תוכנית הכשרה בנושא נשוחח עם אילת מעוז, רכזת קואליציית נשים לשלום. בפינה יוצאים לשנות נספר על אירועים לשינוי חברתי שיתקיימו בימים הקרובים. אך תחילה לנושאים שעל סדר היום. סדר חברתי, מגזין האקטואליה של הטלוויזיה החברתית לקידום סדר יום חברתי בישראל. במהדורה הקודמת דיווחנו על שימוש בגוף האישה לפרסום קניון חדש, והנה הפרובוקציה השיווקית הבאה לא איחרה לבוא. רשת ההמבורגר עם אגדיר מקדמת את המחירות שלה באמצעות לוח שנה ובו מופיעות מלצריות הרשת כשהן מדגמנות בפוזות שונות בחדר השינה שלהן. הקשר בין בשר המבורגרים לבשרן של המלצריות הוציא ביום א' את הארגונים הפמיניסטיים לפעולה ישירה בסניף אגדיר בתל אביב. מטרת הפעולה לפגוע בתדמיתה של הרשת ולהזיק לכלכלית. אני רוצה להגיד לך שהפרעת לי לאכול. אני משלמת הרבה כסף. אנחנו באנו בעצם למחות, להיות פה נוכחות מטרידות ולהבהיר לבעלים וגם למי שהיה מסביב, שהדבר הזה הוא בלתי נסבל ושאנחנו דורשות להפסיק את הניצול הציני הזה של המיניות של נשים צעירות. אני רוצה להגיד הרבה מאוד נשים ואני הרבה מאוד פריסטית. לא שמה זה נפסקים לראות אותך. אתה אוקיי? מסון? זה אתה רוצה בשביל הבנות שלך? אתה הלך לשבנות שלך מתעסקות באינטרנט? דווקא משום שזה מתוחכם והם אומרים לנו אין לו ערומות. זה השאלה מה, איזה מחשבות הם נוטעים בראש של האנשים, של אלה שרואים את הדברים או רואות את הדברים. הם הופכים את הפורנוגרפי לטבעי. זה תהליך שנעשה כל הזמן. אבל אמרתי לך שאני אשמח לדבר על זה, אבל זה לא המקום. לא חושבים זה ראות, לא חושבים זה חובה. כי פה זה קורה. נכון, אבל גם, אבל אפשר לך לפורמה אחרת לבוא ולהגיד את הדעות שלך, ולא באמצע המסעדה. זאת הפורמה, זה... אבל איך אפשר? הם עושים את זה בצורה ציבורית. למה לנו אין זכות למחאה ציבורית? זה מייצר אלימות מינית כלפינו, זה מה שזה עושה. פורנוגרפיה זה מה שעושה. גם נגדי. אני אחשוב על מה שאתם אומרות. אני אשמח מאוד. נשים צעירות שיושבות פה מרגישות שאין שום בעיה. איך הדברים הללו משפיעים עליהן, אם הם בצבא, אם הם יהיו במקום עבודה, איך זה משפיע על ראייה של נשים צעירות ונשים בכלל כאובייקטים לניצול ולהטרדה מינית. וזה גם משפיע על כולם. אם את לא נכנסת לקטגוריה של אובייקט מיני ראוי, אז את כבר לא שווה שום דבר כאילו. זאת אומרת, זה הופך להיות עמת המידה. לשיפוט של כל אנשים באשר הם. הדרך של פעילים ופעילות להביע את הרצון בהמשך הקפאת ההתנחלויות הובילה לפעולה יצירתית המכונה פלשמוב פריז, שהתקיימה ביום שישי בכיכר דיזנגוף בתל אביב ועניינה גופי תקשורת רבים מהעולם. ברוכים הבאים לפלשמוב פריז סטלמנט. בעוד 5 דקות נשמע את המשרוקית וכולנו ביחד באותו רגע נקפא במקום 3 דקות. הקפאה מוחלטת. אנחנו העם בעצם שולח מסר בצורה יצירתית לממשלה ולעולם, ואנחנו אומרים די כבר, עושים שלום, מקפיאים התנחלויות וממשיכים לשיחות לשלום. הם מכנים את מאגרי העבודה במילים הבעיה והתופעה,
למבקשי המקלט המגיעים מסודן דרך מצרים הם גורים מסתנני עבודה. הם מודאגים ממספר התושבים הציוניים המתגוררים באזור התחנה המרכזית, ואף מאוד מודאגים ממבקשי המקלט ערכו לו עלינו משירות צבאי באפריקה. פנינים שיצאו מפיהם של בכירי משטרת ישראל והעומד בראשה השר לביטחון פנים, בטקס הפתיחה של תחנת משטרה חדשה בגן לוינסקי בדרום תל אביב. בטבורה של עיר, העיר העברית הראשונה, ברחוב לוינסקי וברחובות הנושקים לו, הקרויים על שם סמלי ציונות מובהקים, הגדוד העברי, בשיבת ציון, מתגוררים ישראלים, ציונים, מעטים בלבד. הנושא של המאגרים תופעה לא פשוטה, לא פשוטה, והיום אנחנו מדברים קרוב למספר של קרוב ל-1,000, 1,200 מאגרים מגבול מצרים, עוברים כל חודש ונכנסים לתחום מדינת ישראל. כמעט כולם הם מאגרי עבודה, אם לא כולם. הם באים לעבוד, להתפרנס, חלקם מנסים להתחמק גם משירות צבאי אצלם במדינות מאיפה שהם באו, אבל ברובם הגדול הם מאגרי עבודה. בשלב ראשון 74 שוטרים ולוחמים ותלוגת מג"ב נוספת, אבל בשלב שני כוח משימה גדול יותר, ייעודי יותר, שייתן מענה לצרכים האמיתיים של האזור הזה. אני חושב שאנחנו פתחנו את הצוהר, פתחנו את הכיוון, את הדלת להתמודדות עם הבעיה, עם התופעה. אחרי שקציני המשטרה, ראש העיר והשר נעמו, הגיע תורן של השוטרות להושיט מספריים מצופות זהב לחיתוך הסרט. הטלוויזיה החברתית מאחלת למשטרה ולמשרד לביטחון פנים כישלון בלכידת מאגרי עבודה ומבקשי מקלט וגירושם, ומייחלת כי יגיע היום ומיליוני השקלים שמוקצים להפעלת התחנה החדשה על 80 שוטריה יופנו לפעילות קליטה, חינוך, דיור נאות ויתרי עבודה, תוך מתן מעמד של פליטים לאותם מבקשי המקלט הנמלטים על נפשם, וכי יוקצו משאבים לעובדים הסוציאליים ולאנשי מקצוע אחרים לטיפול באנשים ולא לגירושם. האפליה והאלימות המשטרתית כלפי מפגיני סולידריות שייח' ג'ראח לא פסחו גם בחג הסוכות. הפעילים במאבק, אשר לא מעטים מהם דתיים או שומרי מסורת, ביקשו להקים סוכת שלום בשכונה בהמשך לארוחות המשותפות לשבירת צום הרמדאן ותפילה משותפת בעברית ובערבית ביום הכיפורים. זימנתי את העירייה, במידה ותהיה סוכה מחוץ לחצר, בלי אישור של העירייה, כמובן שהעירייה תפעל. העירייה והמשטרה לא יכלו לסבול את הפעילות הסולידרית ודאגו להריסת הסוכה בטענה שנבנתה ללא רישיון. הרי זו מדינה וזו משטרה וזו עירייה שהתפקיד שלה זה רק פוליטיקה, זה רק פוליטיקה. ניתן להניח שזו הסוכה היחידה בארץ שנהרסה על ידי הרשויות בטענה כזו. כדי להגביר את המודעות לעוול שנגרם לתושבים הפלסטינים בשייח' ג'ראח, התקיימה סוכת הסברה בסדרות רוטשילד בתל אביב, שבה פעילים יהודים ופלסטינים שוחחו עם ציבור העוברים ושבים, וניסו לגייס מהם אמפתיה ואף התגייסות אקטיבית למאבק. לעשות הפגנה בתל אביב זה נחמד, ולבוא לרוטשילד זה מאוד חשוב לנו. אנחנו בעיקר באנו לפה בשביל לעשות הסברה, לגייס עוד אנשים לסולידריות במקום האימות עצמו. בהחלט אנחנו רוצות לחשוב ש... לפחות כמה מהאנשים שיגיעו לפה היום יבואו אפילו להפגנה אחת בשביל להתרשם, לסיור בשכונה. עונת מסיק הזיתים החלה, וגם השנה קיים חשש להתנכלויות של מתנחלים ולהתאמרות כוחות הביטחון בפלסטינים בעת המסיק. כמו בכל שנה מתארגנת קואליציה רחבה של ארגוני זכויות אדם ששמו להם למטרה לתמוך בפלסטינים במסיק, בין היתר בגלל חומת ההפרדה שיצרה חיץ בין הפלסטינים למטעי הזיתים שבבעלותם. היו מקרי אלימות מאוד קשים, מאוד קשים של מתנחלים. לא כל פלסטיני יכול להיכנס למרחב התפר, בגלל סיבות ביטחוניות או אחרות. ההורה הזקן בין ה-80, כן, אבל הבנים... וכך יוצא שלפעמים אנשים שמבקשים אין להם פשוט אפשרות לקבל היתר. יש את הבעיה שלא נותנים להם להיכנס, וזה עיקר הבעיה שלנו ושלהם. הכוונה שלנו היא שהפלסטינים לא יאבדו באלף את האדמה הזו. תושבי הכפר אל הרכיב שנהרס בחודשיים האחרונים 5 פעמים נאלצים להתמודד לא רק עם האלימות המשטרתית ויחס מוסדות השלטון,
אלא גם עם דעת הקהל הישראלית שאותה מעצבת לא פעם התקשורת המרכזית. רוב הישראלים חושבים שהבדואים פורעי חוק ומשתלטים על אדמות המדינה, ואינם נחשפים לעובדות אחרות מאלו המוצגות על ידי השלטונות. אז מה באמת קורה בנגב? דיון שנועד להפריך את המיתוסים הקיימים באוכלוסייה היהודית ולשפוך אור על דרכי מאבק אפשריים של תושבי הכפר אל הרכיב, התקיים החודש בגדה השמאלית בתל אביב. בשביל שיהיה טאבו צריך להיות הליך שנקרא הסדר. ההסדר בנגב לא נעשה. כשהמדינה קמה ב-1948, אדמות הנגב לא היו מוסדרות. מדינת ישראל רצה להרוס בתים ולנטוע עצים במקומות שלגביהם אין הכרעה שיפוטית, אפילו לא של מדינת ישראל, לגבי למי שייך הקרקע. לו הממשלה או גורם אחר פנה לערבי הבדואי הקיצוני ביותר ושאל אותו פחות או יותר מה אתה רוצה, אז הוא יכול להגיד שהוא רוצה שיכירו בכל הכפרים הלא מוכרים, זאת אומרת 45 כפרים, זאת אומרת פחות מ5% מאדמות הנגב. דווקא רוצים כמה שיותר אנשים בנגב. לו סייח היה יהודי, אז בטח היה כבר מקבל פרס בן גוריון להפרחת השממה. תקציר של הדיון ניתן לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית. צפו ואפיצו. נעבור אותה לפינת האירוח עם אסמה. יום המורה הבינלאומי יצוין ב-5 באוקטובר ברחבי העולם. יום זה שצוין לראשונה ב-1994 על ידי אונסקו נועד לתמוך במורים ולהבטיח את צורכיהם למען חינוך הדורות הבאים. ביום זה מוכירים את המורים על תרומתם הייחודית לחינוך ולפיתוח החברה. בישראל יום זה אינו נמצא במודעות הציבורית. וכנראה גם לא בתודעתן של המורות והמורים. בחרנו דווקא לקראת יום זה לשוחח עם פרופסור אסתר הרצוג, אנתרופולוגית חברתית, ראש תוכנית אנתרופולוגיה במכללה האקדמית בית ברל, ואחת מעורכות הספר על גב המורות, אסופת מאמרים המציגים את הפגיעה במעמד המורות בחברה הישראלית. אסתר הרצוג, שלום רב לך. שלום לך, אסמה. בספר החשוב והמרתק הזה, על גב המורות, אתן, שערכת אותו יחד עם דוקטור צביה ולדן, אתן מנתחות מציאות מאוד מאוד מורכבת בנתונות המורות בחברה הישראלית. תוכלי להסביר לנו מה המוטו המרכזי של הספר הזה? אנחנו בעצם טוענות שהמורות הן כוח אדם העיקרי של מערכת החינוך, ולמרות המספר הגדול, הדומיננטיות שלהם בתוך מערכת החינוך, מקומן חלש, וכתוצאה מהמקום החלש שלהם ומהיעדר כוח מאורגן שלהם, והיעדרה ממקומות של קבלת החלטות וייצוג, החינוך כולו נפגע, בוודאי ובוודאי תנאי העבודה של מורים בישראל. את מציינת פה עובדה שהיא קצת, אני חייבת להבהיר אותה. מצד אחד, יש לנו את ארגון המורים, ויש לנו את הסתדרות המורים, ארגונים מאוד חזקים וגדולים, והמורות הן כן מאורגנות, הן כן מאוגדות. אז איך את מסבירה את זה שבכל זאת הן לא מצליחות לבטא את הכוח הארגוני הזה בתוצאות בשטח? נתחיל בזה שהן לא מיוצגות בראשי הארגונים. היו נשים שעמדו בראש ארגון המורים, שוש אורן ושוש בייר, אבל בראש הסתדרות המורים מעולם לא עמדה אישה. אנחנו מדברים על הסתדרות המורים מאז הקמת הסתדרות המורים, לא עמדה אישה. ואנחנו רואים עכשיו את, למשל, את מי שעומד בראש הסתדרות המורים, את וסרמן, שהוא למעשה מחר את המורות, והגיע להסכמים עם האוצר בנושא של אופק חדש, שהוא פוגע במורות, שהוא בפועל, בשורה התחתונה, הוא נותן למורות שכר נמוך יותר פר שעה, ומאמיס עליהם יותר שעות פרונטליות, ופוגע בהם בזכויות אחרות, כאלה ואחרות שכבר הושגו על ידי מאבקים קודמים. ואם אני אקשה קצת על את העניין הזה, בארגון המורים עומד, בראש ארגון המורים עומד רן ארז, שעשה עבודה למופת, ארגן שביתות מדהימות ששנים לא ראו במדינה, והצליח לעמוד נגד הפרטת מערכת החינוך ונגד אופק חדש. אם אני מורה, והייתי בעברי, צריכה לבחור בינו לבין אישה, שאני אולי היא תומכת בתוכנית להפרטה, אולי לא, למה לי לא לבחור בו? מה, רק בגלל שהוא גבר, ואם העמדות שלו הן טובות למורים ולמורות? כן, אז זה מספיק שזה יהיה אישה כדי לתמוך בו? תראה, את מציגת הדילמות, כפי שאנחנו מכירות אותם, גם מהקשרים אחרים, לא רק מההקשר של מערכת החינוך. ואני כן אומר לזכותו של רן ארז, שהוא עשה מאבק מאוד רציני וחשוב ואפקטיבי עד עכשיו, עבור המורים בארגון המורים, ומנע את קבלת אופק חדש, מה שווסרמן לא עשה, למעשה הוא ויתר על המאבק.
אבל בואי לא נשכח שמי שהוביל באופן מאוד מאוד מרשים ואמיץ את המאבק נגד אופק חדש הייתה ענת שניידר. ענת שניידר היא מורה מנתניה שהובילה באופן מרשים ביותר את המאבק נגד החלת אופק חדש. היא הובילה את המאבק, היא פתחה אתר אינטרנט שהיה, היו לו כניסות אינסופיות של מורים שתמכו ונכנסו לפעילות. אבל מה שקורה זה מה שאמרה לנו אורנת טורין במאמר שלה בספר, שמדברת על המורות בתקשורת. מה שאנחנו רואים זה, מה שהיא קוראת לזה, הכחדה סימבולית. אין מורות. אין מורות בתקשורת שמדברים על שביתות, על מאבקים. אנחנו רואים רק את הגברים שהם עומדים בראשי הארגונים. ראינו, אסתר, שאנשים נאבקו בארגון המורים בעיקר, והצליחו למנוע את החלת הרפורמה על בתי ספר על יסודיים. יחד עם זה אנחנו מבינים שכדי לשנות את המדיניות הזאת, כי מדובר במדיניות, צריך בעצם שלנשים יהיה גם כוח פוליטי. נכון. שאני אומרת נשים, כי זה רוב העוסקים בתחום ההוראה, זה נשים. את יכולה בעצם לחזק את הנקודה הזאת של החשיבות שיהיה כוח פוליטי בכנסת, ואת מייצגת פה את פרלמנט נשים, שזה ארגון נשים שזה כל המוטו שלו, המרכזי. נכון, נכון. כן, אני חושבת שהחולשה של נשים בתוך מערכת החינוך היא חלק מהחולשה הכללית שלהם במערכת הפוליטית בכלל. ואני סבורה שנשים חייבות שיהיה להם כוח פוליטי בתוך הזירה הפוליטית, על מנת שהם יוכלו להשפיע על מה שקורה לנשים במערכות אחרות, כולל במערכת החינוך. זאת אומרת, לא מספיק שתהיה לנו אישה שהיא שרה, כשהיא נמצאת בתוך מערך הכוח הקיים, היא לא יכולה לעשות הרבה, גם אם היא תרצה אגב. והיו לנו כאלה. היו כאלה, ואני מאמינה שהם כן רצו לקדם נשים ולפעול למען נשים, הם לא יכלו. אין לנו כאן נשים מהימין או מהשמאל. יש לנו פה נשים שהן לא מייצגות נשים, שהן הצליחו לחדור, לחלחל לתוך המערכת הפוליטית באופן אישי. והן חייבות למפלגות שלהן, הן לא חייבות לציבור הנשים. הבנתי אותך. אוקיי. איפה התקשורת? איך התקשורת מסקרת את זה? כי אנחנו מקבלים כמובן את התמונה היותר מתאימה לממשלה, ופחות מציגה את הבעייתיות שבה נתונות המורות. נכון, ועל כך באמת דיברה אורנת טורין במאמר שלה בספר. מאמר שסוקר את שביתות המורים, איך הן מוצגות בתקשורת. והיא אומרת, מראה איך למעשה התקשורת מציגה את המורות כאלה שמביאות את הסבל על הילדים וההורים. מה כל שנה מתחילים עם שביתות ופוגעים בהורים ובילדים, ובעצם מאשימים אותם. אז הייתי אומרת שזה תהליך של תהליך או מנגנון של האשמת הקורבן. גם השכר נמוך, גם תנאי עבודה קשים, גם כיתות ענקיות, וגם בסוף מאשימים את המורות בכל המצוקות של מערכת החינוך, וכולל מפילים עליהם את האשמה במאבקים שהם בעיני הציבור לא לגיטימיים. אסתר הרצוג, אני מאוד מאוד מודה לך על הרעיון הזה, ואני באמת ממליצה לציבור לעיין בספר החשוב מאוד הזה, על גב המורות, כוח ומגדר בחינוך. תודה רבה. תודה רבה לך, אסמה. ויוצאים לשנות, נציג לאן כדאי לצאת בימים הקרובים, על מנת להשפיע, לשנות, להפגין ולמחות, לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. אירוע מחאה יהודי-ערבי לציון עשור לאירועי אוקטובר התקיים בנצרת ביום שבת 2 באוקטובר. האירוע בא לציין את הריגתם של 13 פלסטינים, מרביתם אזרחי ישראל, באוקטובר 2000 מכדורי המשטרה ואנשי משמר הגבול. האירוע מבטא מחאה על החרפת ההתקפה על האוכלוסייה הערבית ועל המרחב הדמוקרטי בישראל. להפוך אותו ליום שיצוין על ידי יהודים וערבים ביחד, כיום של זיכרון, יום של מחאה וגם יום של מחויבות הדדית לעשר השנים הבאות. ההגעה לנצרת בשני לאוקטובר היא קודם כל מעשה חשוב, אמירה אזרחית, יהודית, ערבית, שאנחנו לא מוכנים לסבול את ההפרדה הזאת. באירוע התקיימו סדנאות, מעגלי דיון, עבודה משותפת וסיורים בעיר נצרת. בסופו של האירוע תתקיים עצרת פוליטית-תרבותית במרכז העיר. הספירה לאחור החלה ויש שנערכות כבר לבחירות 2013. בישראל 2010 מכהנות רק 22 חברות כנסת מתוך 120 חברי כנסת, ורק 5 נשים מכהנות כראש עירייה או מועצה מקומית.
נתון זה מביא את עמותת כן, כוח נשים, ליזום את כנס נתניה למנהיגות נשים, שמטרתו לעודד ולהכין נשים להשתתף בבחירות 2013 ולהשתלב בשלטון כדי להביא לשוויון בין גברים ונשים. הכנס יתקיים במכללה האקדמית נתניה ביום ראשון, 10 באוקטובר, בשעה 4 אחרי הצהריים. האיום מפני הריסה על הכפר הבלתי מוכר אל הרכיב שבנגב הוביל לקיום הפגנות שבועיות בימי שני בשעה 5 בצומת להבים. בנוסף, מתנדבים מוזמנים לסייע בבנייה ובשיקום ההריסות במשך כל ימי השבוע. פרטים לגבי ההפגנות והשתתפות בשיקום הכפר ניתן למצוא באתר של פורום דו-קיום ובאתר התחברות הרבות. ישראל הפרה את החוק הבינלאומי. זועקות ידיעות בעיתון המדווחות על החלטותיהם של גופים בינלאומיים. מלחמת לבנון השנייה, המלחמה בעזה, מבצעי חיסולים והפצצות שונות מהאוויר, ובימים האחרונים דוח המועצה לזכויות אדם של האום קובע כי גם בהשתלטות חיילי הקומנדו על המשט לעזה, הפרה ישראל את כללי החוק הבינלאומי. מהו אותו חוק בינלאומי ומה בעצם אנחנו יודעים עליו? בחודש הקרוב ייפתח קורס הכשרה לפעילות ופעילים הרוצות לרכוש מידע בנושא. נמצאת איתנו אילת מעוז, רכזת קואליציית נשים לשלום. שלום אילת. שלום אדס. אז לפני שנשוחח על הקורס, השם שלכם, הקואליציה, מאיפה הוא מגיע בעצם? קואליציה נוסדה בדיוק לפני 10 שנים, באוקטובר 2000, עם פרוץ האינתיפאדה השנייה, בתור איזשהו מכשיר של ארגוני הנשים לשלום כדי להגביר את הקול שלהן, כמו סוג של מגפון של התנועה הפמיניסטית נגד הכיבוש, והפכה לארגון שבעצם בונה קואליציות ועושה מוביליזציה לפעילות רחוב לרוחב כל תנועת השמאל והתנועה נגד הכיבוש, ולא רק בקרב ארגונים פמיניסטיים. אז משפט הומניטרי בינלאומי, זה נשמע כמו משהו שמתאים יותר לאורחי דין מאשר אקטיביסטיות או אקטיביסטים. איך זה יכול לעניין אותם בעצם? בעצם מה שאנחנו גילינו דרך הפעילות שלנו, ובעיקר בשנים האחרונות, שהנושא הזה הוא מאוד מאוד רלוונטי לאקטיביסטים ואקטיביסטיות, ושיש איזשהו חלל של מידע בנושא. זאת אומרת, יש באמת את עורכי הדין שלנו, שכולם מכירים אותם, עורכי הדין לזכויות אדם שמגישים עתירות, ויש את ארגוני זכויות האדם שפועלים קבוע סביב הנושא של משפט הומניטרי הבינלאומי, אבל מה אנחנו כפעילות ופעילים יכולים לעשות, ואיזה כלים המשפט ההומניטרי הבינלאומי בעצם מעמיד לרשותנו. זה לא אומר שכל הפעילות שלנו עכשיו תהיה דרך הפריזמה של המשפט הבינלאומי, אבל הרעיון הוא בעצם כן לתת את הידע הבסיסי של מה המושגים, מה הערכאות ומה הכלים שעומדים לרשותנו. מה הם התכנים של הקורס, למי הוא מיועד ואם יש איזה שם תנאי קבלה? הקורס מיועד לפעילים ופעילות נגד הכיבוש שמעוניינים להעמיק את הידע שלהם בתחום של המשפט ההומניטרי הבינלאומי. בכלל 6 מפגשים, בעצם מתחיל בתחילת אוקטובר וימשך עד אמצע נובמבר, יעבירו אותו עורכי ועורכות דין מארגוני זכויות אדם. הקורס ייפתח בעצם באיזושהי היכרות מאוד מאוד כללית עם המשפט ההומניטרי הבינלאומי, מה זה, איזה אמנות זה מכיל, איזה מין חוקים יש, מה המשמעות של הטריבונלים השונים ושל הערכאות השונות. אנחנו ניכנס לתוך החוקים הספציפיים שחלים על הסיטואציה של ישראל ופלסטין, איך המשפט ההומניטרי מוכל על ישראל, באיזה תנאים ובאיזה הקשרים. נעבור לדיון מעמיק יותר בנושא של פשעי מלחמה ופשעים נגד האנושות, שהוא מאוד רלוונטי למשל לדוח גולדסטון ולכל הדיון סביב זה. נדון גם במשפט ההומניטרי הבינלאומי שחל על חברות ועסקים פרטיים. נתמודד עם השאלות שעולות היום מול המתקפה על ארגוני זכויות אדם וארגונים פוליטיים סביב ההקשר של מגיני זכויות אדם, מה זה המושג הזה, באיזה מובן אנחנו יכולים להשתמש בו על עצמנו או על חברים שלנו שנעצרים בהפגנות או עוברים כל מיני מסעות הפחדה. ונסיים בעצם באיזושהי ביקורת גם פמיניסטית וגם פוליטית על המגבלות והאפשרויות של הכלי הזה ואיך אנחנו יכולות להשתמש בו בהקשר של פעולה ציבורית ולא של פעולה משפטית בלבד. תודה רבה אילת. בהצלחה עם הקורס. תודה רבה, אדס. עד כאן התוכנית השמינית של סדר חברתי. נשמח להתייחסויות ולהשיב על שאלות. פנו אלינו דרך המייל, הגיבו בטוקבקים או בפייסבוק, להתראות בתוכנית הבאה.